בלב אחד, בעבר נקרא דבקה חידה, ריקוד מעגל של יואב אושריאל. מתחילים על קו המעגל, ברגל ימין. עקב, דרוך, שמאל, חילוף, 1, 2, 3. קדימה, אחורה, חילוף, 1, 2, 3. 4 פעמים, 1, 2, 3. קדימה, אחורה ו-1, 2, 3. טי-טה-טם, פם-פם-פם, טי-טם, טי-טה-טם. חלק שני, אנחנו כתף ימין למרכז, שתי רקיעות, רקיעה, רקיעה, ויש לנו הצידה, 1, 2, 3, קפוץ 2, 3, להעביר את הרגל בקשת, 1 וסגור, ושוב, פה, פה, טה, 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 טי, טה, טם, 1 וסגור, טי, טה, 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 טי, טה, טם, 1 וסגור. ממשיכים בריבוע, פתח, סקל, 3, 4, פעמיים, 2, 3, 4. נכנסים למרכז, רדיפה, 1, 2, 3, ניטור, סיכול, חוזר. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 צעדים אחור. 2, ושוב, חוזר. טה, טה, טה. הופ, 2, 3, פה, פה, פה. הופ, 2, 3, לאחור, 2, 3, 4. בואו נעשה מההתחלה. יחד איתכם בקצב של הריקוד, חלק ראשון ושני, שלוש, ארבע, ועקב, דרוך, שמאל, ואחת, שתיים, שלוש, טי, טם, פי, פה, פעם, שני, אחת, שתיים, שלוש, טי, טה, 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 שלישי, אחת, שתיים, שלוש, פה, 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 טי, טה, טי, טה, טם, רביעי, שתיים, שלוש, פה, פה, פעם, אחת, שתיים, רקיעות, רקיעה, רקיעה, וים, פם, פה, 1, 2, 3, תח, סגור, תה, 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 עוד פעמיים, פה, תה, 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 הופ, 2, 3, 1 וסגור, פה, תה, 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 מעבר, 1, 2, 3, 4, 1, 2, חלק שלישי, תה, תה, הופ, 2, 3, 1, 2, 3, הופ, 2, 3, לאחור, 2, 3, ושוב, 1, 2, 3, הופ, 2, 3, חילוף, 2, 3, הופ, 2, 3, לאחור, 2, 3, 4. חלק אחרון, שוב על קו המעגל, באותו כיוון, צעד בימין, רגל שמאל קדימה באוויר, רגל שמאל אחורה באוויר, חילוף, 2, 3, חילוף הצידה, 2, 3, ופסיעה בשמאל לאחור. 1, קדימה, אחור, רדיפה, רדיפה, אחורה. אחרי פעמיים, מוסיפים פתח סגור, פתח סגור, ביחד, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, פתח סגור, פתח סגור. בואו נעשה שוב את החלק הזה יחד איתכם, 3, 4, ו, טי, טה, טי, טה, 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 טי, טה, טם, 1, 1, טי, טה, טי, טה, טם, טי, טה, טם, לאחור, פתח סגור. סגור, ושוב, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, פתח, סגור, פתח, סגור, ואנחנו פונים לתחילת הריקוד.